אהלן חברים, אז באמת פתחתי את הערוץ הזה כדי שנוכל לשדר את התפילות בשידור חי לכל העולם, בין אם זה מטיילים, בין אם זה אנשים שגרים במקום שאין שם עניין ורוצים להתפלל עם הציבור ולענות קדיש, קדושה, ברכו, אמנים. אבל לצערנו, כדי שנוכל לשדר בשידור חי אנחנו צריכים שיהיו 50 מנויים לערוץ, ועד שלא יהיה 50 מנויים לא נוכל לשדר בשידור חי. אז כל אחד שבאמת רוצה לזכות את הרבים ולעזור לנו בדבר הזה ורואה את הסרטון הזה עכשיו, אז אנחנו נשמח שיהיה מנוי. אנחנו לא מעלים פה סתם סרטונים, זה רק תפילות, ובעזרת השם אנחנו מקווים מאוד מאוד שברגע שיהיה לנו 50 מנויים נתחיל לשדר שידור חי של התפילות, שחרית, מנחה, ערבית, ונוכל בעזרת השם אפילו להתרחב יותר. אבל זה בינתיים, ואני באמת מודה לכולם, כל מי שירשם כמנוי ובאמת יעזור לנו, כדי שנוכל לזכות את כולם, את כל היהודים בכל העולם, שיוכלו להתפלל עם הציבור ולענות קדושה, ברכו, קדיש ואמנים. ברוכים תהיו.